שלום לכם, אני רוצה לעשות לכם הדגמה היום של מוצר מהפכני של חברת מ"ג מערכות, מוצר שהגיע לארץ והולך לחסוך לכם הרבה כסף בחשבון החשמל. יש לי כאן מערכת פשוטה של ערכה שיש בפנים פלורסנט ומערכת של אמפרמטר. הדלקנו את הפלורסנט. יש לי כאן אמפרמטר מחובר, הצריכה היא כרגע 0.44 אמפר. אני הולך מחבר עוד פלורסנט, תן לי בבקשה את החיבור. אני מחבר פלורסנט נוסף, פלורסנט הגדול. צריכת הזרם עלתה ל-1.15 אמפר. ועכשיו אני הולך לשים את חוסך החשמל, לחבר אותו לרשת. בבקשה. חיברתי את חוסך החשמל לרשת, סך הכל חיבור פשוט, לא עשיתי שום הפעלה של שום דבר. צריכת הזרם ירדה ל-0.77 אמפר. ועכשיו אני עושה את הפעולה ההפוכה. מנתק את חוסך החשמל. הצריכה כמובן חזרה ל-1.14 אמפר. ואני מנתק את הפלורסנט הגדול מהחשמל. הצריכה חזרה ל-0.44 אמפר. וכרגע גם את הפלורסנט חיביתי, והצריכה ירדה ל-0 אמפר. בחיבור פשוט לרשת, ללא מתגים, ללא הפעלה, ללא תחזוקה. מחברים לרשת חיסכון של עד 30% בתצרוכת החשמל הביתית שלכם. פשוט וקל. עוד שאלות לגבי המוצר? האם יש איזשהו טריק במערכת פה? אוקיי, אין פה שום טריק. כמו שאתם יכולים לראות, מערכת פשוטה. הפעלתי אותה מבחינת צריכת החשמל. אפשר לפתוח, לראות שיש פה שני שקעים. יש פה את הסטארטר של הפלורסנט. יש פה את המפסק. יש פה אמפרמטר פשוט. הכל מחובר עם חוטים. אין פה שום דבר מוסתר. נחבר כרגע את חוסך החשמל למערכת. והנה הצריכה ירדה ל-0.21 אמפר. שוב, מה שיש בפנים, שום דבר מוסתר. ננתק שוב את חוסך החשמל. הצריכה עלתה כמובן. קיבינו את המערכת, הצריכה התאפסה. תודה רבה. איך המערכת בעצם פועלת? אוקיי, המערכת מנצלת, לוקחת את הזרם המבוזבז של חברת חשמל שמגיע, והופכת אותו בעצם ליעיל על ידי שיפור קוסינוס פי של המערכת. מאוד פשוט, מאוד יעיל, מאוד חסכוני.